מצעד הגאווה הוא מצעד שנתי המתקיים ברחבי העולם, ובו מציינת הקהילה ההומו-לסבית את מאבקה להכרה ולשוויון זכויות. המצעד מתקיים לרוב בחודש יוני, כציון למהומות סטונוול, מהומות שפרצו ב-27 ביוני 1969, לאחר שמשטרת ניו יורק פשטה על בר הומוסקסואלים, והציתה גל מחאה חסר תקדים של הומואים, לסביות וטרנסג'נדריות כנגד מדיניות המשטרה והעירייה. שנה לאחר מכן התקיים בניו יורק מצעד הגאווה הראשון. רק 23 שנה אחר כך, בשנת 1993, התקיים המצעד הראשון בישראל, שצעד בעיר תל אביב. רק לאחר 5 שנים הפך האירוע להמוני, בעיקר הודות לזכייתה של הזמרת דנה אינטרנשיונל באירוויזיון 98. החל משנת 2002 מתקיים המצעד גם בירושלים, שם הוא נושא אופי של מצעד מחאה, ואין בו את האלמנטים של קרנבל, כמו מסעיות עם רקדנים ומוזיקה רועשת. לא פעם נשמעת ביקורת נוקבת מצד חוגים שונים על אופיו המיני והבוטה של המצעד. הנפת דגלי הגאווה, המוסיקה הקצבית והופעות הדרג קווינס הרגיזו בעיקר את הקהילה החרדית. העימות הגיע לשיאו ביוני 2005, כאשר דקר צעיר חרדי 3 מהצועדים במחאה על קיומו של המצעד בירושלים. שנה אחר כך, ב-2006, ביקשה המשטרה לבטל את המצעד בירושלים, בטענה שאין לה מספיק כוחות להבטיח את האירוע. במקביל עתרו מספר חרדים לבג"ץ, בהם פעילי הימין ברוך מרזל ואיתמר בן גביר, וטענו שהמצעד פוגע ברגשות הציבור החרדי בירושלים, ועל כן יש לבטלו. בג"ץ דחה את העתירה, ולאחר פשרה בין הצדדים, הוא התקיים במתחם סגור, אצטדיון גבעת רם. כמות המשתתפים במצעדים השתנתה בהתאם למתח ששרר באותה שנה סביב קיום המצעד. בשנת 2004 השתתפו במצעד 3,000 איש, שנה לאחר מכן המספר עלה ל-8,000, אולם ב-2008 השתתפו במצעד רק 3,500 צועדים.